שלום מאזינים ומאזינות יקרים וברוכים הבאים לפודקאסט של תזונה מושכלת. שמי שירן אגמי, מנטורית יזמית וחוקרת בתחום התזונה והמנחה של הפודקאסט הזה. במהלך השנים האחרונות אני לומדת, חיה ונושמת את עולם התזונה והבריאות הפיזית והנפשית. אני מזמינה אתכם ואתכן למסע מעורר השראה על מנת שתוכלו לחיות את חייכם בבריאות מיטבית. מטרת הפודקאסט היא כמובן לתת ערך, להנגיש ידע ולאפשר לכם להזין לא רק את גופכם, אלא גם את המוח והנשמה שלכם. אז הנה, אנחנו מתחילים. בפרק של היום נפגוש את סיוון ארז ביטון, מייסדת שיטת שליחות מעשית, מרצה לחסידות ותורת הנפש, מלווה נשים במסע לעבר שליחותן המעשית. תלמידה ומורת דרך ברוח היהדות, מאמינה שבכל אחד מאיתנו קיים פוטנציאל אלוקי שבא לשרת את הבריאה. בפרק נדבר על נסיעת ההפכים, הפרדוקס בין היותנו שלמים וחסרים בו זמנית, בין הסתרה לקבלה, איך מתעלים את הבושה והאשמה לריפוי עמוק ושורשי, ומה הכלי שמלמדת אותנו החסידות לירידה במשקל ללא מאבק ומאמץ. שלום סיוון ארז ביטון. כן, מה שלומך? האמת שאני ממש מתרגשת שאת פה, ממש. את הקלטתי כמה וכמה פרקים והרגשתי כזה שתמיד בטבעי שלי בבית, והנשמה שלי התרגשה לפגוש אותך היום, ממש, שומעים את זה נראה לי על הקול שלי. טוב, את אור גדול מאוד, אז תודה רבה שאירחת אור אותי, גדול. שאת מארחת אותי. תודה. אור גדול, כל כך כיף לשמוע אותך, לראות אותך. בטח אומרים לך את זה, שאיך שאת נכנסת לחדר, אז הכל קורן, אז זה בדיוק זה. תודה. תספרי קצת על עצמך, לטובת המאזינים והמאזינות שלו. החדשים. טוב, אז כמו שאמרת, סיוון ארז ביטון, נשואה לגיל, מתעסקת בעולם בכלל תודעה, יהדות, חסידות, קבלה כבר 14 שנה, מלווה נשים. ייסדתי את שליחות מעשית, זו איזושהי שיטה שמחברת נשים לשורש שלהן, למהות שלהן, מקלפת שכבות, מרצה, מלמדת, מלווה נשים, ושמחה להיות פה. מהממת. על מה מדברות היום? האמת שהזמנתי אותך כי... תראי, חשבתי איך אני אפתח את הפרק, וזו באמת תקופה שהיא... יש בה המון ניגודים, וגם המון סתירות. מצד אחד יש תחושה של הישרדות ובדידות ופחד מוות נוראים ממה שעתיד לקרוא, ומצד שני יש מין, לפחות אצלי וככה בסביבה הקרובה שלי, יש תחושה כזאת של אמונה ורוח וחיבור מאוד גדול, ותחושה כזה של אחדות, ויש בו ניגודים וסתירות. נכון. את מבינה מה אני אומרת? בטח. הפרדוקס של הבריאה זה בכלל. אנחנו, קודם כל יהודי מחזיק, אני תמיד אומרת את זה, יהודי מחזיק שני קווים מקבילים, נסיעת ההפכים. ואת מתעסקת בתזונה מושכלת, אז זה חומר ורוח, שהם שניהם ביחד, והרבה פעמים לימדו אותנו שניגודים לא יכולים לעבוד ביחד. ודווקא השבוע יצא לי להזין לפרק מדהים של הרב אריק נווה, שהוא מדבר על הפרדוקס, שהוא בעצם, הנסיעת ההפכים האלה היא בעצם מבטאת את השלמות. זאת אומרת, השלמות היא דווקא בנסיעת ההפכים. ולכל אחד מההפכים יש חלק, יש תפקיד. הרבה פעמים אנחנו אומרים, טוב, שיגמר החושך יתחיל האור. ואני באה ואני אומרת, אנחנו צריכים ללמוד לגלות את האור מתוך החושך. מתוך החושך. בדיוק. אז נסיעת ההפכים היא בעצם היכולת שלנו להחזיק את השלמות. בדיוק כמו שדיברנו, גם הסתמסנו קצת. שומעת שלמות ואני מתכווצת. למה? מעניין. זה ממש ככה מוריד אותי לכיוון הפרק של הזמנתי אותך ככה לפרדוקס הזה של באמת רגע הקבלה הזאת של מה שקורה, בוא נגיד ברמת הבריאה, ברמת מה שקורה בחוץ, המקרו, לבין הקבלה גם של האני העצמי. דווקא בתקופה הזאת יש את יודעת, כל המנגנונים ההישרדותיים שלנו, כל אחד והמקום שלו, הפחדים, הכל צף. נכון. הכל צף. פתאום דברים שאנשים לא התמודדו איתם שנים או הדחיקו, דווקא עכשיו במלחמת הישרדות הזאת על הקיום שלנו, גם על הבית שלנו וגם על הקיום הפנימי, יש כזה מין
הצפה של כל המנגנונים, ומה שמגיע למרחב שלי, כגם מלווה נשים, זה באמת המקום הזה של חוסר הקבלה, של הגוף שלי, של מי אני, של איפה אני בכלל, וזה הניגודים. כשאת אומרת שלמות, זה מקבץ אותי במובן הזה אבל אין קבלה. אוקיי, אז קודם כל, כשאני מדברת על שלמות, אני מדברת על מקום שהוא שלם. השלמות מכילה את השלום, את היכולת שלי לעשות שלום עם שני החלקים שלי. וכשחלק אחד עוד לא עשיתי איתו שלום, זה החלק שהוא בעצם רקע לאור, כדי שאני אגלה את האור הזה, הפנימי שלי, שזה שוב, זה תהליך, והוא עובר הרבה פעמים דרך שבירות, ודרך כאב, ודרך מצוקות, אבל הוא בא לפתח בנו את האינטימיות שלנו, הרגשית, בינינו לבין עצמנו, בינינו לבין המרחב שלנו. הרבה פעמים דווקא המקומות האלה שדוחקים אותנו ממש ממש לפינה, מוציאים מאיתנו איכויות וכוחות, נעלמים בנפש שלנו, שלא יכולנו לגלות אותם בלי המחיצה הקדישה הזאת. הרבה פעמים אני נותנת את הדוגמה של השמן זית, שכדי ששמן זית שהוא טהור, ואנחנו איתו מדליקים את המנורה ואת הנרות שלנו, אנחנו צריכים לעבור קטישה של הזיתים. זאת אומרת, הזיתים עוברים איזושהי קטישה, וככה נפש האדם, בכלל מה שקורה עכשיו. הבורא מעביר את כולנו, גם במקרו וגם במיקרו, כל אחד, כמו שאת אמרת, כל מה שהדחקנו, כל מה שלא פתרנו, כל הרישומים שלנו, הם צפים עכשיו, כדי שנתחיל לעשות איתם עבודה. והעבודה היא קודם כל באמת להכיר בהם. מה שלפני כן יכולתי, את יודעת, כזה לחסות, לשים בצד, היום הכל צף. אז המטרה של זה היא בעצם לפתח בנו ולגלות בנו את החלק האלוקי שלא קיבל מענה עד היום. את הניצוץ הזה שעד היום לא באמת התייחסנו. אמרתם מקודם, פתאום אנחנו מרגישים יותר אמונה. למה? זה מעניין, למה את מרגישה יותר מחוברת היום לאמונה? אולי ברמת הקולקטיב אני אגיד יש תחושה כזאת של פתאום מתוך מקום שהיינו מאוד, את יודעת, מפורקים והפגנות ומלחמה ותתתי, פתאום יש תחושה של אחדות, פתאום כולנו מתגייסים ביחד, ואז פתאום את רואה את כל היופי הזה. נכון. שנגלה לפנינו, ואת אומרת, וואו, איזה הרתמות לחיילים, לאוכל, לבישולים, לחקלאים, פתאום כולנו אחד. עכשיו תשימי לב שאמרת לפני כן היינו מפורדים, היינו בפירוד, היה את יום כיפור, היה את כל מה שהיה לפני כן, את ההפגנות. זה הרקע בעצם לאחדות כרגע. הפירוד הזה הוא הרקע לאחדות. אם לא היה את זה, לא היינו שמים לב שאנחנו באחדות. בעצם החושך והאור שאת אומרת. בדיוק. ולשניהם יש תפקיד. הרבה פעמים אנחנו ממש חושבים שהחושך הוא היעדר אור. זה לא נכון. לחושך יש תפקיד. וזה משהו שאנחנו חייבים להבין, גם אצלנו, בתוכנו, בכל המסעות שאנחנו עוברים הפנימיים שלנו. יש לזה תפקיד, והתפקיד הוא תמיד יהיה גילוי האור מן ההיעדר. אני קוראת לזה החסד שבהסתר, איך אנחנו מגלים את החסד, וזה עבודה תודעתית, יומיומית, אנחנו מאמנים כל הזמן את התודעה שלנו. כן. אז מה שאת אומרת בעצם, זה בדיוק שולח אותי לזה, אם לא היה את הפירוד, לא היינו שמים לב כרגע לאחדות. זה נראה לנו משהו מאוד טבעי. אבל כשאנחנו רואים באמת את שתי הקצוות האלה, אז פתאום אנחנו יכולים להגיד, בוא איפה היינו? תראי איפה אנחנו עכשיו. זה גם מדהים, כי את יכולה לראות את זה כאחדות. לא כולם מסתכלו על זה, כל אחד, את יודעת, מסתכל מהפריזמה שלו על המציאות הזאת. אז את מסתכלת על זה כאחדות. עכשיו, השאלה מה קורה עם האחדות הזאת, לאן היא תתפתח? וזה באמת תלוי בכל אחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו, בבדק בית שהוא עושה עם עצמו, בארבע אמות שלו. אתמול בדיוק הקלטתי על זה חלק ממש קטן של אנחנו ממש מהר מנסים למלא את הריק שלנו. וואו, איזה משפט מדויק לבוקר זה. אנחנו מנסים בכל דרך, וזה לגיטימי אגב, אבל בגלל שאני רואה כל כך הרבה נשמות שהן חוות באמת את הבדידות הזאת, את הריקנות הזאת, זה לא משנה כרגע אם הם בזוגיות, לא בזוגיות, זה לא, זה חוויה פנימית של ריק. זה כל כך מתחבר גם לאכילה. בדיוק. ולתזונה, כי נכון. זה הריק בעצם שאנחנו מרגישות או מרגישים, כשאנחנו לא יכולים לשאת את הריק. אז רגע למלא את הבור הרגשי הזה, בדיוק. באוכל. בדיוק. כמה שיותר טעים פחמימתי. בדיוק, זה מה שאנחנו רוצים. אז פה אני דווקא אומרת, לא לנסות למלא את זה. יש גם הרבה דרכים אגב לגיטימיות,
שאפשר למלא את זה. אבל אני אומרת לא למהר למלא, כי אנחנו רוצים ישר את התענוג, אנחנו מחפשים את התענוג, ויש תפקיד לחיסרון הזה עכשיו, יש תפקיד לריקנות הזאת. הריקנות הזאת באה לגלות בנו משהו חדש. אני קוראת לזה תורה חדשה. תורה חדשה שצריכה לרדת, וזה בדיוק מה שאתמול הקלטתי על זה, על העניין של באמת, על המדבר הזה. אנחנו לא יכולים להיות במקום מדברי. רוב האנשים, נראה לי 95% מהאנשים, נכון? לא מסוגלים לשעות בכאב הזה. נכון. זה כאב נוראי, זה בדיוק כמו שאת אומרת, זה מדבר. נכון. זה בלי מים ובלי, בהיעדר כל דבר שהוא חום אנושי, נכון. אוכל, נכון. מים, תזונה, הזנה, זה ככה מרגיש. בדיוק. אז אנחנו צריכים בעצם להסכים, ושוב, כמו שאמרת, 95% בטח אומרים, איך אני שוהה בתוך המקום הזה? אבל זה חלק מהעניין שלנו כנשמות מתפתחות פה במסע. אם אנחנו רוצים לעלות על הרכבת הזאת, שבאמת כולנו פועלים שלב, אז הסכמה לשהות בריק היא קודם כל מתוך הבנה שהשלב הבא שלנו צריך להוריד אור חדש, תורה חדשה, הערה חדשה. אני חייבת להסכים לשהות שם, ולא לסגור את זה ולמסך את זה ישר, כי אני חוזרת לאותו לופ, לאותו מעגל שאנחנו נמצאים בו. אז אני חושבת שזה הדרך שלנו, באמת להתחיל לבנות עוד חלק, או לגלות עוד חלק בתוכנו. וזה גם כן פרדוקס. אני כן. רוצה להתעכב על זה עוד קצת, בטח. כי מה שעולה לי באמת, רגע, אם ניקח את זה לפשט, או מה שניקח את זה בטח. לפרקטיקה, לפשוט, מה זה לשהות בריק? לשהות זאת בריק? אומרת, עכשיו אישה, שסתם אני ככה לוקחת את זה, שנמצאת בסוג של חרדה קיומית, עליה, על הילדים שלה, ומה שיש לה כרגע, ובעלה במילואים, מה שיש לה כרגע זה את המקרר רגע, לשאת, לאכול, או לצורך העניין משהו אחר, בואי רגע נצא מהתזונה, זה יכול להיות כל דבר אחר. איך היא באמת שוהה בריק? אז לשהות בריק, קודם כל, אנחנו לא מדברים על מה לא. היא יכולה גם למלא את בפחמימה, אבל אנחנו לא נדבר על מה לא עושים, אלא אני חושבת שבתוך ריק אנחנו עדיין מקיימות שגרת חיים, זאת אומרת אנחנו עדיין נמצאים מתפקדות. אני חושבת שהתפקוד הוא גם שומר עלינו, ויחד עם זאת אני חושבת שלקחת כמה דקות ביום ולהניח תפילה. ומה זה להניח תפילה? תפילה זה דיבור, פשוט לדבר את הכאב שלי, את הפחד שלי, את הבקשה שלי, את הרצונות שלי, לדבר את זה. אנחנו לא עוצרים לעשות את זה במהלך היום יום שלנו. לפחות רוב האנשים שאני מכירה לא עושים את זה. קוראים לזה התבודדות. להתבודד רגע, לפגוש רגע את הנשמה. סלש מדיטציה, סלש משהו כזה? נשימות, השקטה. אוקיי, מדהים. אוקיי, יותר נשימות, השקטה. זאת אומרת, אין איזה מקום שאנחנו רוצים להגיע אליו. לא, זה לא שם דווקא. זה בדיוק הפוך. זה אני רוצה רגע שנייה, השקטה, פנימית רגע, לזכור שכל מה שאני עכשיו חושבת, מדמיינת, יש לה כל לגיטימציה, אבל לזכור שזו רק מחשבה. ורגע לפתח גם סקרנות מול הפחד הזה. לא מיד לנסות לקסתח עליו או לשמור, הכל יהיה בסדר, ממש לא. אני רוצה בסוף במסע שלי, בתחילת המסע ובסוף המסע, אני רוצה לפתח קשר אינטימי עם הבורא שבתוכי. וכמו קשר זוגי, הוא נבנה מתוך דיבור, מתוך שיתוף, מתוך הסכמה להביא את כל מי שאני. אם אני כועסת עכשיו, אז אני ממש היה לי כעס מאוד גדול על, היום ראיתי עוד פעם שנהרגו עוד לוחמים, ופשוט כעסתי ברכב לפני שבאתי לפה. דיברתי עם בורא עולם, אמרתי, תשמע, תרחם. עכשיו, אני יודעת שהוא מרחם, אני יודעת שמה שקורה עכשיו זה רחמים, אבל לפעמים הנפש לא יכולה לשאת את זה, אז הפורקן הזה, הדיבור הזה, הוא קודם כל שומר עליי, הוא תוחם אותי. כי אז במקום, אני אומרת, לבזבז את האנרגיות שלי עם כל מיני שיחות סרק הרבה פעמים, לפעמים אנחנו גם האכילה הרגשית שלנו, זה שיחות חולין כאלה שהן לא מקדמות ולא מובילות לשום מקום. אני מעדיפה באמת לתחום את האנרגיה הזאת ולהניח את הבקשה שלי מול הבורא. הוא מתקוט איזה גזיזת אנרגיה, כל הגזלני אנרגיה. בדיוק. השיחות שלנו אז זוללי אנרגיה. בדיוק. כן, בול. ממש, כזה, כן. אז זה תוחם את זה, ואז אני באמת, זה לשהות בריק מבחינתי, זה להניח את התפילה, את הדיבור שלי, את הקישקע שלי, בלי פילטרים, את הכל. ואנחנו בדרך כלל לא עושים את זה. נכון. כן. את עושה את זה? אני עושה את זה. אני גם, יש לי ממש שאלה שאני שואלת אותי.
עוצמת עיניים, כי אני יודעת שזה בעצם מה שגורם לי רגע לנוכחות מדויקת, ואני אומרת, מה חי בתוכי כרגע? חי בתוכי כעס, חי בתוכי כאב, חי בתוכי אשמה, בושה, תסכול. בדיוק. וגם משהו מאוד יפה שלמדתי לאחרונה, זה להוסיף גם חי בתוכי כאב, אבל גם יש בי גם שם בדלת האחורית גם שקט או שמחה, או געגוע. נשיאת ההפכים. זה נשיאת ההפכים? כן, זה נשיאת ההפכים. שאני גם וגם. כי כמו שאמרת מקודם, אנחנו גם באיזושהי חרדה קיומית או פחד או מצב הישרדותי, ואנחנו מחזיקים גם את הרצון לגאולה. אנחנו מחזיקים גם. אז זה תמיד גם וגם, וזו השלמות. ואם נחזיק את זה ונבין את זה, שהשלמות היא דווקא בגם וגם, שם אני חושבת שאנחנו חוסכים לעצמנו הרבה מאבקים בתוכנו והרבה קונפליקטים, כי תמיד זה כזה, כשאני אהיה רזה יותר, אז אני אצא ויעשה את הדבר הזה או הזה, או כשיהיה לי את הבעל הזה, אז אני אוכל. לא, זה גם וגם. את יכולה לפעול לצד החיסרון שלך. אז אם אני לוקחת את זה לדוגמה שלך, כשאני אהיה רזה יותר, אני לצורך העניין אהיה יותר שלמה, יהיה לי יותר ביטחון, אני אשיג את הבעל שאני רוצה, סתם דוגמה. כן. אז איך אני מוסיפה את הגם? את הגם? מה עכשיו? השתמש במילה שמאוד אהבתי, במשפט, מה חי בי עכשיו? אבל עם מה עכשיו יש לי שלום? כי כל המסע הזה, אם אני יוצאת מנקודת הנחה, שגם עכשיו החיסרון של המשקל שלי, יש לו תכלית יותר גדולה מהלהוריד את 10-15 קילו, כמה שזה לא יהיה, כמה קילוגרמים האלה, יש לו איזו תכלית יותר גדולה. והתכלית היותר גדולה היא לפתח אותי קודם כל כאדם. והשלב הראשון הרבה פעמים זה רגע את מידת הענווה שלי. מהי מידת הענווה? היכולת שלי להסתגל לאמת כרגע, זו האמת שלי. יכולת שאני לא אוהב אותה, אבל אני צריכה ללמוד לקבל אותה. עלה לי ככה כותרת קבלה. כן. לשמה התכנסנו. נכון. זאת אומרת, המקום הזה שאני צריכה לקבל אותי, בכל משקל לצורך העניין, או בכל תמונת מצב, או גם רווקה, או גם גרושה, או גם בזוגיות, קבל אותי כמו שאני. ומה שאני יכולה לשפר ולהתקדם ולהתפתח בוודאי, אבל נצא מנקודת הנחה שמישהי לא יכולה לקבל את עצמה. אני אומרת, אני חייבת להוריד את בול. זה בדיוק הייתה השאלה שלי. אז סביר להניח שהיא תרד, היא תעשה הכל והיא תרד. נניח והיא תרד, ניקח את הסצנריו שהיא יורדת במשקל. הבור שלה לא יתמלא. זה לא שזה ימלא לה את הבור באמת. זה יכול להחזיק כמה, חודשיים, 3. הגזמתי. יש נשים שמחזיקות ככה שנים. כי הן מחזיקות. נכון. זה בדיוק זה, הן מחזיקות. ואת מה הן מחזיקות? את הסיפור הזה. שעכשיו שאני רזה ומהודקת, אז טוב לי. אבל אני חושבת שהנשמה שלנו היא לא אוהבת זיופים. אנחנו יודעות את זה. אנחנו לא אוהבות זיופים, אנחנו לא יודעות גם לזייף. הנשמה. היא תאיר לנו את זה, לבורא יש כל מיני דרכים לקדם אותנו לעבר השיעורים שלנו, לעזור לנו להתפתח כאן. זאת אומרת, אין פה הנחות בעניין ההתפתחות. אז אני חושבת שהשיח הזה בכלל הוא פונה לאנשים שמבינות שהמשקל העודף הוא רק סימפטום. אבל הרבה פעמים אני מניחה שאת מדברת עליו מכל מיני רבדים. הערך שאני רוצה דווקא להניח פה זה שאם הייתי שמה את הספוט, את תשומת הלב שלי, או שואלת אפילו שאלה אחרת, מה הקילוגרמים האלה מספרים לי על עצמי? לא במשקל גוף שלי, לא בבגדים שלא עולים עליי. מה הם מספרים לי על עצמי? מה הם רוצים ללמד אותי על עצמי? ואני לא סתם השתמשתי במילה ענווה. כי ענווה זה היכולת שלי להכיל כל מיני מצבים. וזה מה שאנחנו כבני אדם, כנשמות, באנו פה ללמוד. להכיל המון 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 מצבים. תשימי לב, אנחנו מכילים עכשיו המון מצבים. במקביל, המון. המון מצבי צבירה. ועדיין אנחנו בוחרות ובוחרים בחיים. אז זה בדיוק זה, היכולת שלי להכיל כרגע את עצמי במציאות הזאת, להכיל בעצם לקבל אותה, זה לא אומר שאני אשאר כך לנצח, אבל אני רוצה לחקור מה יש מתחת. מה יש מתחת לשכבה הזאת, על מה אני מגנה שם.
כי בדרך כלל נשים שאני מכירה לפחות שירדו במשקל וממש החיסרון הבא יופיע. זאת אומרת זה רק עניין של זמן עד שהחיסרון הבא יופיע. החיסרון מתחת את מתכוונת? בדיוק, כן. זאת אומרת השכבה מתחת למשקל, המשקל בדיוק. הוא רק ככה סימפטום, הכותרת, האובססיה, ההתעסקות, כן. ומתחת יש שם משהו הרבה יותר עמוק. נכון, עכשיו אני יכולה להסתכל על זה בעוד זווית. אם אני רוצה להיות חיונית יותר, ונמרצת יותר, ורוצה לקחת נניח את המטרה הזאת, של באמת לרדת במשקל, כדי באמת לעודד גם יותר חיוניות, גם להיות יותר בריאה, גם להרגיש טוב, כדי להשפיע יותר. אז יש לי איזושהי מטרה שהיא יותר גדולה, רק מהמקום החיצוני. אני חושבת שעל המקום החיצוני מדברים המון, ויש לו מקום, כן? יש מקום לחיצוניות שלנו, זה חשוב, אנחנו בנות מלך. זה בדיוק השאלה שרשמתי פה. מה ההסתכלות של הבורא או החסידות על החיצוניות? מה המשקל שם? מה זה? כן. מה קרה לך? נשים... איזה חיוך. כן, כי נשים, בכל כך אנחנו בנות מלך. ונשים ביהדות, ההסתכלות גם החסידית, זה אישה צריכה להיראות כבת מלך. ולהרגיש טוב, ולהיות יפה, ויש מצווה שהבעל צריך לקנות לאשתו, בכל חג, בכל מועד, תכשיט, ותכשיט יקר, הרבי מלובביץ' ממש שם על זה את הדגש, לכן יש נשים ששמות גם פאות, כי הן אמורות להרגיש טוב עם עצמן, אז בוודאי שיש לזה מקום אחרת, תראי כל הבריאה הזאת היא הרמונית, היא יפה, מה שהקדוש ברוך הוא עשה בבריאה הוא יפה, אז אני חושבת שלעודד את המקום הזה מהמקום הנכון שלו, זה מדהים. אבל כשאני שמה את זה כמטרה ולא כאמצעי, שם אני מפספסת משהו. נסחפתי אחרי זה לא סתם שתיקה, כי נסחפתי אחרי הדבר הזה, כי זה באמת, העולם של היום שם את זה במרכז. נכון. ומשהו נדחק שם הצידה. נכון. ואז יש המון מאבקים, זה רוב הנשים שמגיעות למרחב שלי, של זה הדבר החשוב, אבל זה האישיו, בלי החיצוניות הזו, בלי היופי הזה, בלי המשקל הזה, בלי הנראות הזו, בלי השיער הזה, בלי הריסים הזה, בלי האיפור הזה, אני לא שווה, אני לא קיימת. כן, כן, אני יכולה להבין את זה, תראי מה המסרים שאנחנו מקבלים, כל המדיה, זה אידיאל היופי והשלמות. נכון. אין לי שום דבר רע להגיד נגד זה, או להקטין את זה כדי להגדיל משהו אחר. חד משמעית. נהפוך הוא, אני חושבת שאישה צריכה להרגיש טוב עם עצמה. צריכה להתהלך בעולם ולהרגיש טוב וחיות ושמחה פנימית על מישהי, על המראה שלה. אבל שוב, שזה לא יהפוך להיות המטרה, העיקר והתכלית. אלא קראתי באחד הפוסטים שלך, קראתי איזשהו פוסט שהייתה לך איזושהי התעוררות. רוחנית שלא בחרת בה, היא פשוט קרתה, נכון? יש לך איזושהי תמונה כזאת יפה של בריכה, אני זוכרת פשוט לפי ואני זוכרת ופשוט הסתכלתי ואמרתי, זה מדהים איך לבורא יש דרכים לעורר את האדם גם לשלב הבא, לקלף עוד איזושהי שכבה. מטורף. ולפגוש את עצמו רגע מבפנים. זה לא מבטל, ממש מבטל את החיצוני, ועכשיו אנחנו איזה חסידות, ממש לא, נהפוך הוא. אני רוצה גם וגם. אני רוצה שהמלבוש הפנימי שלי והמלבוש החיצוני שלי יהיו בהלימה. זאת אומרת, אני רוצה ללמוד לקשט יש משפט מדהים, יש קשות עצמך ואחר כך קשות אחרים, אבל זה גם כן מלשון הקישוט הזה. הקישוט הזה זה לקשט באמת את הפנימיות שלי, את טהרת הלב שלי, את המידות שלי. כמה יפה לראות אישה מגיעה אושר, אני יכולה להעיד. כן? זה לגמרי זורק אותי לדרך שלי, שאני לא מדברת עליה הרבה, אבל שאני באתי מבית שמקדש את החיצוניות. גם אני. מקדש את החיצוניות. גם אני. זאת אומרת, ממש מסרים שאם את עולה במשקל, את לא שווה, את לא ראויה. ואם את לא מטופחת, אז את לא ראויה. וזה נטמע בי, זה ממש כי המוח שלי קיבל חיוות, שזה מגדיר את השווי שלי. נכון. זה מגדיר את השווי שלי. אבל הנשמה בפנים הייתה ריקה. היה חושך שם. כן. ממש, הנשמה הייתה ריקה, וכל הזמן הייתי בחיפוש אחרי משהו, ולא ידעתי אפילו אחרי מה. כי כל הזמן קידשתי את הבחוץ.
ולאט לאט שקיבלתי את המסרים, פף פף פף, בהתחלה לא רציתי לראות או לא שמתי לב, אבל ככל שקיבלתי את המסרים, עמוק, כמו שאת אומרת, ממש. יש דרכים שזה לגמרי. יגיע אלייך. והתחלתי לקלף את השכבות. וואו, האור מבפנים הוא, אי אפשר להסביר אותו בכלל. נכון. אי אפשר להסביר אותו בכלל, ואת רק רוצה להגדיל אותו ולתת עוד ממנו, כמה שיותר. נכון. היום את כאילו יותר איזה קטע, הפכתי אבל זה מעניין אותי לשמוע גם על המסע שלך, כן. היום את מבחינתך מסתכלת על העבר הזה, נניח על המקום של לקדש את החיצוניות כמשהו שהוא, זאת אומרת, הוא חוויה שלילית אצלך? אני קודם כל אגיד לך שזה לא עבר, זה עדיין. אוקיי. זאת אומרת, זה לא משהו שהוא בעבר וזה רחוק ממני, אבל זה עדיין קיים שם. אבל לגמרי מתחיל פתאום, זה לא משהו שלילי. אני חושבת שהייתי חייבת לעבור דרך זה. בדיוק. אחרת לא הייתי מגיעה למקום הזה. זאת אומרת, הייתי חייבת להיות בקיצוניות של, אני חייבת להיות רזה, אני חייבת להיות מתוקתקת, אני חייבת להיות מתוחה, אני חייבת להתלבש הכי פיין שיש, זאת אומרת, זה היה לגמרי העיקר. וככל שהתחלתי לקלף שכבות, ואני עדיין שם, בלקבל את עצמי, כמו שאת אומרת, כמו שאני, איך שאני, זה ממש רשום לי מעל המיטה, כמו שאני, איך שאני, בדיוק כמו שאני, איך שאני, זה מה יש. משהו קורה. נכון. האור והאושר והנחת שיש לי בחיים, אי אפשר להסביר בכלל את מה שקורה בפנים. מדהים. אז אני לא יכולה להסתכל על זה כמשהו שלילי, בדיוק כמו שאת אומרת, אור וחושך. לגמרי. אנחנו חוזרות לזה כל הזמן. זו תחנה. בול. אני מרגישה שהייתי חייבת לעבור שם, כדי להגיע למקום שאני היום. בכלל, כל התחנות בחיים שלי, ואני מניחה שגם את תסכימי. לגמרי, כן, לגמרי. זה היה חייב לקרות כדי שאני אגיע לשלב הבא. זה ממש כמו סולם. ככה אני רואה את זה בדיעבד, וככה אני מסבירה לאנשים. זה חייב לקרות. המשבר הזה הוא חייב לקרות. נכון. הדרך הזו, שנראית לנו בדיוק ברגע זה, כמו עכשיו, מה שקורה בחוץ. כדבר הכי נוראי שיש, ואיזה אסון, ואיך זה קרה לי, וקורבנות, ואשמה, ובושה, כל זה. זה חייב לקרות כדי לרגע להגיע למקום, לשלב הבא, נכון, למעלה. נכון, לגמרי. יפה. אני אוהבת את המסע שלך, כי הוא מזכיר לי גם את המסע שלי. כן? כן, זה קצת די דומה. אני לא סתם התרגשתי. איך אנחנו עם, אני רוצה לצלול עוד יותר עמוק, זאת אומרת, במקום הזה שאנחנו מדברות על רגע לקבל, כמו שאני, איך שאני, זה מה יש, וככה הבורא ברא אותנו, ובנות מלך, יש גם המון עניין של הסתרה, המון עניין של הרבה לבדות, הרבה בושה, הרבה אשמה. כי מישהי שבאמת חובה כרגע את הריק הזה, היא לא משתפת הרבה אנשים. היא, סביר להניח, גם בקורבנות של עצמה, היא לא בטוח שהיא רואה את זה שהיא בריק הזה. יש שם הסתרה מאוד גדולה, והמון לבדות. כשאת אומרת הסתרה, למה את מתכוונת? את מה אני מסתירה? אני ככה מנסה לחשוב על דברים שמגיעים אליי כמאמנת, אז באמת העניין הזה של האוכל כאובססיה, המשקל כאובססיה, הסתרה אפילו בלבוש, ברגע לחסות את עצמי, שלא יראו, שזה גם באיזשהו מקום, עכשיו שתוך כדי שאני מדברת, פוגע בחוסר קבלה שלי. נכון, נכון. אז תראי, אמרת הסתרה, בושה, לבדות, אשמה, יש פה המון המון חלקים. שלב ראשון אני חושבת שאם זה ממש הולך לקצה הזה, שאני כבר לא מסוגלת להתמודד עם זה לבד, אז לבקש עזרה. אמן. יש כל כך הרבה שליחים פה, שבאמת יכולים לעזור. אם זה במצב כזה קצה, שאני לא מסוגלת לבד. ואם אני מסתכלת רגע שנייה, באמת, נניח על חוויות שאני עברתי, ואני מלווה נשים בתוך הסתרה, ובתוך מקום של בושה, אז המקום הראשוני שהייתי אומרת, זה רגע להבין שזה נורמלי. זה לא, את לא בסדר. זה משהו שהוא נורא טבעי, זה משהו שהוא נורמלי, וזה משהו שהוא לא רק טבעי ונורמלי, הוא פתיר. זאת אומרת, את עוברת, אנחנו עוברים הרבה פעמים בתחנות כאלה, כי הם אלה שמעצבים אותנו.
את העיצוב שלנו אנחנו לא עוברים דרך האור, אנחנו עוברים הרבה פעמים דרך כל הרגשות האלה. ואני מאוד מאוד מתחברת לעניין שכשאני מסכימה לעבור שם, ומבינה שזה בסדר, ואפילו מבינה שזה בסדר שעכשיו אין לי כלים חוץ לפתוח את המקרר, וגם שם אני מול עצמי באיזושהי מידת חמלה מסוימת, אני חושבת שזה איזשהו שחרור רגע, כי גם ככה שאתה מעמיס על עצמו כל סוג של אכילה רגשית, אז יש לו את הקול הביקורתי הזה, הנוקשה הזה. אז אולי בשלב הראשון רגע זה להבין שאני לא יכולה לבד, ואני אגיד את הגישה שלי, לצרף את הבורא לשיח הזה. את מתביישת לדבר עם בעלך על זו, עם הבן זוג שלך או עם חברה, את מתביישת. אפילו את עם עצמך, זאת אומרת, ככה עולה לי איזשהו סיפור מהקליניקה שלי, של מישהי שבאה ואמרה לי, תקשיבי, שירן, אני לא מסוגלת להסתכל במראה. אני ככה. אחרי שהרנתי עכשיו על חבילת קרמבו, ואכלתי כל הלילה, ברור שזה למלא משהו, ועל זה עובדים, אבל אני לא מסוגלת להסתכל על עצמי, אני לא הסתכלתי חודשים עליי, אני לא יודעת איך אני נראית. לשם אני לוקחת את הביקורת, אשמה, שיפוטיות, איך אני מביאה את זה לתוך אהבה, כי זו השאלה שלי, זאת אומרת, מבחינת ההתייחסות של הבריאה, או של הבורא, או של כשאני בתחייה וגועל מהגוף שלי, ומאיך שאני נראית, לא מסוגלת להסתכל על עצמי במראה, איך אני יכולה לבוא ולהגיד, אוקיי, אני באהבה מול זה, או אני בקבלה מול זה. אז אני לא חושבת שזה האמירות דווקא, של אני בקבלה ואני אוהבת את זה, אבל אני רוצה לשתף את זה, ואם אני לא מצליחה לשתף את זה, אותך היא שיתפה. אז רגע אחד, להסכים רגע להיות עם כל הדבר הזה, לדבר אותו, ומי שאין לו את שירן, אז פשוט לדבר את זה, באמת אני לא סתם אומרת לדבר את זה עם הבורא. עם הבורא זה לא שם למעלה, זה עם החלק בתוכי עכשיו, שמרגיש את הצער הזה, את הכאב, את התסכול הזה, את השנאה הזאת, את התחייה הזאת. עולה לי שמישהי יצאה מאיזושהי סדנה, פגישה ראשונה שהייתה לנו בסדנה, והיא פשוט יצאה, והיא התחילה לצרוח, זה היה ממש חוויה. כן. קשה. אני שונאת את עצמי, אבל היא צרכה את זה. בול המקומות האלה. יש מלא נשים כאלה היום. אני שונאת את עצמי. אגב, זה לא מצב קיצון. זה לא מצב קיצון להיום. זה מגיע למרחב כשיח, לא שלי אישית, אבל זה מגיע כשיח, זאת אומרת, של ממש כעס ושנאה, מה שיש כלפי חוץ, גם כלפי פנימה, זה השיקוף. אני חייבת להגיד שנה לי הכל. אני חייבת להגיד שהכנות שלה ריגשה אותי. מאוד. כמה אנשים מחזיקות, שחקות אותה, כאילו. מלא, זה בדיוק המקום. אני לא הייתי מסוגלת לצעוק את זה ככה, נניח בפרסיה. ערכתי מאוד הכנות שלה. הסתכלתי עליה ואמרתי, זה יהיה בסדר. חיבקתי אותה והלכתי. אני חצי שנה כבר אחרי הסדנה. אני אומרת, אני לא האמנתי שאני אגיע למצב שאני מסתכלת בראי, ואני אומרת שאני אוהבת מה שאני רואה. והדרך שהיא עברה שם, זה הייתה דרך בדיוק מה שאני אומרת. הכנעה. תסכימי שכרגע, את בחוסר אונים. את בחוסר אונים. מהמם. החוסר אונים הזה, יש לו תכלית גם כן. הוא בא להחזיר אותך לקשר שלך עם הבורא. כי רק בחוסר אונים אנחנו פונים לבורא. לא רק. כשאנחנו לא בשיח הזה, שאנחנו לא זה לא במרחב שלנו בכלל. מדייק את זה, זה אנשים, לא סתם אומרים, אנשים צומחים מתוך השבר, ממשברים, מגירושים, ממחלות. נכון. שם אנשים פתאום מתחילים לראות את האור. זה בדיוק זה, אבל פה חוסר אונים, זה כבר, אני יודעת שאני לא יכולה. אני לא יכולה לשאת את זה יותר לבד, אני לא מסוגלת לשאת את זה לבד. ולפני שאני הולכת ומטפלת בזה ומנסה לסדר את זה ואת יודעת כזה להכניס את זה לאיזה מבנה, אוקיי, אז אני עכשיו אכנס לאיזה דיאטה כזאת וכזאת. להיות בדואינג, כן. ולא להיות בבינג. וכל מה שאני מעבירה זה בואי תהיי רגע בבינג ותגידי, אני לא יכולה לבד, אני לא מסוגלת לבד, אני שונאת את עצמי. ושנייה רגע, תהיי שם. אגב, זה לשהות בתוך הפער הכי גדול שלנו. ותהיי שם. להגיד שזה קל, לא. זה נוראי. נכון. בתור אחת שעברה שם. נוראי. ברור לי. גם אני עברתי בהמון תחנות של חוסר אונים. אני לא חושבת שיכולתי לעשות את זה בלי באמת גם בקשת עזרה. באמת במקרה שלי זה היה מהבורא.
והדיבור הזה, והסכמה רגע להיות במרחב שאני פגיעה וחסרה, ועדיין להרגיש ראויה לאהבה. אנחנו לא יודעים להיות גם פגיעים וגם ראויים לאהבה. נכון. כי כשאני חסרה, אז אני לא באמת על עצמי, אני לא אוהבת את עצמי. לא משנה איזה חיסרון כרגע. אני לא אוהבת את עצמי עכשיו שפתחתי את המקרר ב-12 בלילה. לא ידעתי שאני לא צריכה לעשות את זה, אבל בכל זאת עשיתי את זה. אז בואי תראי איך את יכולה להיות גם וגם, גם לפתוח את המקרר, וגם להיות פגיעה ולהגיד, אני לא יכולה תמיד לבד, קשה לי. דיברנו על החיצוניות הזאת, אז החיצוניות הזאת היא יכולה להפוך להיות באמת אמצעי, כי כשאני מבינה שמתחת לדימוי הזה, יש כוחות רוחניים כל כך עצומים, שאנחנו לפעמים מפספסים אותם במסע. רוב האנשים מפספסים אותם במסע, סיוון. לגמרי. ואני אומרת, אבל זה הסיפור. בול. זה הסיפור האמיתי. התבלבלנו. הפכנו את ה-70-80 שנה האלה כאן בגוף הזה, והפכנו את זה וקידשנו את זה, והפכנו את זה להיות העניין. אבל זה לא העניין, וחייב להגיד את האמת הזאת. לפני כן הייתי לפעמים, לפני השביעי לאוקטובר, קצת מעגלת את זה. אין לי מה להגל יותר, כי זאת האמת. יש נשמה שם שמחכה שנזכר בה, ונתחבר לכוח שלה. וכשנתחבר לכוח שלה, כשנתחבר לכוח שלה, אני מאמינה שכל שאר הדברים מתחילים לקרות או להתקדם לכיוון נכון. עלה לי שלפני 15 שנה שחזרתי מארצות הברית, אני עליתי איזה 15 קילו. משהו, אחותי אמרה לי, כאילו ניפחו אותך. כמו בלון. הרגשתי גם כמו בלון. ולא משנה מה ניסיתי לעשות. זוכרת, לאישה יש תמיד את העניין. זה לא משנה מה ניסיתי לעשות. לא עבד. עכשיו, לא שנאתי את עצמי, אהבתי את עצמי דווקא. זה היה ג'וס, זה היה כיפי, כן, אהבתי את עצמי ככה. וואו, זה נגיד עילוי. אין שום סיכוי לצערי שזה יכול לקרות. שם אני רוצה להיות. שאלת אותי לפני. כזה. כזה. אבל זה היה איזו תמימות כזאת, שהייתי בטוחה שכאילו כולם רואים את היופי הזה, איזה יופי. עזבי שזה בסוף היה איזושהי גם, אני יודעת, מערכת הגנה שלי, כן? אז איך הורדתי? לא משנה, ניסיתי. כשהתחלתי להתקרב ליהדות, ללמוד שיעורים, קצת קבלה, זה ירד לבד. אבל זה ירד ב8 חודשים, אני לא עשיתי כלום. ואנשים שאלו אותי, מה זה? והבנתי שגם האכילה בארצות הברית, אתה יודעת, לא יודעת אם את מכירה, אבל זה אכילה רגשית, כי אין לך שם שום דבר חוץ מבאמת. בדידות ועולם חומרי, שאת רק במרדף כל הזמן, איך אני ממלאת את התענוג הבא, איך אני קונה אותי, איך אני קונה... זה ארצות הברית. וכשחזרתי, היה לי בור. ואת הבור הזה יכולתי למלא. אם כבר למלא, אז למלא את זה באמת פעם שמעתי פחמימה מלאה. אז חסידות, אז יהדות, אז רוח. אתה יודעת מה? אז רוח. אז זה העניין בעיניי, שאנחנו צריכים להפוך באמת את השיקול שלנו, מבאמת להפוך את המשקל גוף הזה למטרה, לאמצעי, למטרה יותר נעלה. אני רוצה לרדת במשקל, כי אני רוצה גם לפתח ענווה בדרך, ולפתח אינטימיות איתך, איתי, עם הבן זוג שלי. תחשבי, לא דיברנו על זה, עכשיו עולה לי. מה? נשים יכולות לחיות במערכות יחסים 15 שנה, 20 שנה. ואת המצוקה הכי גדולה שלהם, הם לא ישתפו אותה מתוך מקום פגיע, חלש. הם ישתפו את זה מתוך מקום מבקר, מטריס, מלכה. שיפוטי, לא מקבל. לגמרי. וזה בעצם הדיאלוג, נניח דיברנו על משקל גוף, אבל בכלל, אין אינטימיות ביחסים. אינטימיות רגשית, שמסכימה לשתף את הכל. תקשורת אינטימית. אין את זה. אצל רוב כן, מדברת על אלה רוב האנשים שאני פוגשת, ולפעמים אני צריכה לעבור דרך תחנה כזאת, של משקל גוף לצורך העניין, כדי שאני אפתח שם איזושהי מידת אינטימיות ופגיעות מסוימת מול הבן זוג שלי. הקשר שלי לא יכול להתבסס על פעולות, על מה אתה עושה, מה אני עושה, מקסימום ביקורת, שפיטה, ופעם הוא יגיד לי כמה אני יפה, או כמה אני... לא. אז צריך לקחת את זה על ה-level הבא. תני דוגמה. יש לי כזה ניתוקים במוח. אין בעיה. אני יכולה לתת תמיד דוגמה מהחיים האישיים שלי. גיל, בעלי, אני הגעתי מאוד חשופה לקשר איתו, בכלל הזוגיות שלנו, והציע העניין של כנות ואחריות אישית,
זה מאוד על השולחן. והוא היה רגיל למשהו אחר, הוא היה רגיל בדיוק הפוך. הוא אשם, הוא לא בסדר, הוא ניסויים שניים שלו גם. במערכות יחסים אבל הקודמות שלו, לאו דווקא, פשוט היה רגיל למשהו מאוד אחר. וכשנפגשנו והתחתנו, חוויתי המון פעמים נטישה, פחדתי שהוא ינטוש אותי. והבנתי שזה פחד שלי, זה לא פחד שלו. זה לא משהו שהוא מייצר לי. אני זוכרת את הפעם הראשונה שפשוט ישבתי מולו, ולקחתי את המצוקה הזאת, אמרתי לו, תשמע, אני במצוקה, כל פעם שאתה לא מצליח לתקשר איתי, כל פעם שאתה שם איזשהו מסך כזה, אני מרגישה שאתה הולך לעזוב אותי, ואני יודעת שזה פחד נטישה שלי. זו תקשורת אינטימית מהממת. כן. שלא מדוברת. נכון, ופתאום שהנחתי את המקום החסר אונים שלי, ואמרתי לו, אני ממש מרגישה חוסר אונים, אני צריכה שתהיה איתי שם. טוב, זה כבר טיפול זוגי, אבל לא, כאילו זה הכל על היחסים, אבל זה באמת זה. הוא יכל לראות אותי בעוד רובד. כי באמת הרגשתי ראויה לאהבה שלו ולהבנה שלו אותי. כי אני במצוקה, וזה בדיוק אותו דבר עם כל משבר שלנו. אז גם משבר של דימוי גוף, אני יכולה לשבת ולהגיד, אני לא אוהבת את מה שאני רואה, ואני צריכה את העזרה שלך. ואתה יודע, לפעמים מתוך רק השיח הזה, אנחנו עוברים, לא לפעמים, השיח הוא הריפוי. הוא הריפוי, אנחנו הולכים לחפש את זה בכל כך הרבה דרכים. זה גם מתחבר לי להסתרה. כבר אין שם הסתרה. בדיוק, אז יש ריפוי. יש שם פגיעות. נכון. ויש אהבה פתאום. יש הבנה. זו אהבה. אהבה היא הבנה, חיבור, קשר. זה הריפוי שלנו. הריפוי שלנו בסוף הוא אהבה. והרבה נשים משקיעות טוב, אני אגיד, הרבה פעמים אנחנו מדברים על אהבה עצמית. זה נהיה כזה משפט כזה, סלוגן כזה שגור, אהבה עצמית, בעיקר בעולמות ההתפתחות, נכון. זה אהבה עצמית, אבל מה זה בכלל אהבה עצמית? אז זה קטע, כשהבנות שלי מדברות על אהבה עצמית, אני אומרת להם, בוא נשתמש במילה חיבור. כי אהבה היא נתינה, היא השפעה, היא משהו שאני מוציאה ממני החוצה. זה לאו דווקא משהו שאני עכשיו מקבלת ממישהו. כשאני מחוברת, המדד הכי פשוט זה כשאני לא מחוברת, אז אני בביקורת, בשפיטה, במחשבות טורדניות כאלה ואחרות, במרמור. כשאני מחוברת, אליי, לפנימיות שלי, אני מוציאה אהבה. אני פשוט מוציאה אהבה, במילים שלי, במחשבה שלי, באנרגיה שלי, בדיבור שלי. אני יכולה להביא את זה. כשאני מתרכזת הרבה באהבה עצמית, אני ממשיכה להנציח את האני שלי. יש את האני ויש את הנשמה. האני הוא בדרך כלל כוכי ועוצם ידי, זה בדרך כלל אני הסיפור, אני המרכז, אני העניין, והנשמה היא משנית, יום כיפור אני אפגוש אותה מתישהו, כזה. והשינוי בכלל שאנחנו עוברים פה, זה שהנשמה היא הסיפור, הבורא הוא הסיפור, לא אנחנו. כשאני מתעסקת באני שלי, אני מתעסקת באגו שלי. אני ממשיכה להנציח את המעגל הזה שאני הסיפור. וכשאני הסיפור, אז אני לעולם לא אדע סובה. כי האני הוא מוגבל, הוא לא יכול לדעת סובה. הוא סופי. ולעומת זאת הנשמה, היא חלק אינסופי. היא חלק שכל הזמן רק רוצה להשפיע אהבה, לתת אהבה, להעניק אהבה. כשאני חסרה במשהו, אני רוצה ללמוד להעניק אותו. כשאני חסרה במשהו, אני רוצה ללמוד להעניק אותו לאחר. את מה שאני חסרה בו, אני רוצה ללמוד להעניק לאחר. למה? כי מתוך זה אני מתחילה להנכיח ולקודד את האיכות הזאת, את הרגש הזה, את התכונה הזאת, את הכוח הזה שאני רוצה להרגיש בתוכי. אז אני חושבת שבמקום האהבה עצמית שיצר איזשהו, שוב, זה פרק שלם בפני עצמו. נכון. הוא מנציח. אגו. הוא מנציח שאני הסיפור. חיבור. אז גם פה לשנות את השיח. זה כבר לא אהבה עצמית כזה. כי אני העניין. נכון. כי אני הדבר הכי טוב שאני יכולה, לא. אז חיבור אליי, חיבור לבריאה, חיבור ללב שלי. ללב. חיבור ללב שלי. כשאני מחוברת ללב שלי, אני מרגישה את זה. אני חושבת שזה ההיילייטס של הפרק. זה באמת רגע על העצור, זה גם ככה התחלנו. נכון. וממש רגע להבין את החיבור הזה, ולראות את החיבור הזה, כמו שאת אומרת, על ידי השקטה, אני תמיד יורדת לפרקטיקה. מעולה. השקטה, שנייה עצירה. דיבור. שיח. תפילה. כן, שיח עם הבורא, שיח עם הלב שלי, לעצור, לשאול מה שלומי.
אנשים לא עושים את זה בכלל. לפעמים גם קצת אפילו להזכיר לעצמי שזה בסדר. זה בסדר להיות שם. ולהודות לנשמה שלי שמאירה לי את החלקים האלה. כי הם בדרך לעבור איזשהו ריפוי. once התחלתי לדבר עם עצמי, התחלתי את הריפוי שלי. התעוררתי. מהמם. אני מנסה לחשוב איך אנחנו נעטוף, זה הכל עובר מאוד מהר, אבל איך נעטוף כזה את הפרק הזה, כי אני דווקא חושבת על המקום של נשים ששומעות אותנו ולא מחוברות לבורא, ולא מחוברות לדעת, ולא מחוברות ככה, כן להביא אותם למקום הזה של דרך החיבור הזה. את יודעת, לפעמים אנשים ששומעים דעת, או בורא, או למשל כזה, בקיבוץ. נעשה רגע עצירה קטנה. בורא ודת זה שני דברים שונים. אוקיי. אנחנו לא רוצים לחבר אותם. זה לא מתפקידי. לא לשם כך התכנסנו. כשאני מדברת על הבורא, זה התבונה האינסופית, זה האינסוף. אני לא אקרא לו היקום, כי זה לא השפה שלי. וואי, זה מה זה חשוב עכשיו שהתעכבנו על זה, אוקיי. אוקיי? אני יוצרת. כן, כי זה הבורא, יש לו המון שמות. ובסופו של דבר כולנו מחוברים לאיזשהו כוח רוחני עליון. סביר להניח שמי ששומע את זה ויש לו התנגדות, אז יש שם איזשהו חלק שהוא יכול דווקא לפרוץ דרך שם, כי תמיד מתחת לכל התנגדות יש פריצת דרך. ומי שמסכים לקבל את זה אז מדהים, אנחנו פונים למי שהלב שלו מוכן להכיל עוד רובד נוסף. ולשם אנחנו פונות. אז אין פה דת. אגב, אין כפייה ברוחני גם. בכלל, באופן כללי, אין כפייה ברוחני. הנשמה של כולנו היא מאוחדת. וכל אחד מתעורר בקצב שלו, בזמן שלו, בדרך שלו. נראה לי ששמעתי איזשהו, נראה לי שזה הרב אשלג, אני לא בטוחה. שאומר, תחשבי על הר, ואבן מתפוררת מתוך, את מכירה את זה? אבן שנחצבה מההר. תסבירי את זה יותר כן, טוב? כן, אז זה בדיוק זה. לא יותר טוב, הסברת את זה מעולה. הרב אשלג בעצם אומר שהנשמה שלנו היא מעין אבן שנחצבה מההר. אז אם ההר הוא משול נניח לבורא, אז אנחנו חלק מזה. אנחנו חלק מהאין סוף, אנחנו חלק מהכוח הרוחני. ולכל אחד הבורא בעצם הצפין בנשמה שלו את טביעת האצבע ששייכת לו, את החותם הנשמתי שלו, ששם יש את הכוח הרוחני שלו, ושם כל אבני החן שלו, שזו החוכמה הנסתרת, חן זה מלשון חוכמה נסתרת, אז שם יש את כל אבני החן, ואנחנו יכולים לגלות את אבני החן האלה, שמקדמים אותנו ומפתחים אותנו במסע, רק דרך שיעורים שהופכים להיות שערים. זו הדרך. אז זה הרב אשלג, המדהים. שאלה אחרונה. בטח. דיברנו על זה ככה לפני שרשמת לי את זה. מה הכלי שמלמד אותנו חסידות לירידה במשקל ללא מאבק ומאמץ? למה את צוחקת? כי חשבתי על זה, אמרתי, טוב, איך אני מסיימת את הפאנץ'? זה כאילו, זה מרגיש לי כמו איזה פאנץ', ואין פה נכון. איזה, אין פה קסמים. ברור. אבל יש הודיה. אני רוצה להודות לגוף שלי, לנפש שלי, לנשמה שלי, לבורא. אני רוצה להודות על זה שהוא מציב אותי כרגע באיזשהו שער מסוים של התפתחות פיזית, רוחנית, רגשית, מנטלית, כי כל שיעור נושא את ארבעת החלקים האלה. ההודיה היא בעצם סוג של גם וידוי, הודיה זה גם לשון וידוי, אבל זה גם מתוך מקום שאני מחוברת כרגע, לאו דווקא לתוצאה שאני רוצה להשיג, אלא לרגע הנוכחי הזה שאני שמה ומניחה את הכוונה הזאת, מול הלב שלי, מול הגוף שלי, מול הבורא, ואני מבקשת את העזרה, אני מבקשת את העזרה ממנו, וכשאני עושה את זה בחיבור וכוונת לב אמיתית, קוראים ניסים, ככה הצדיקים אגב עובדים, הם מודים, הם בהודיה על העתיד לבוא, על משהו שעוד לא נוכח פה. אני רוצה להודות לבריאה שהיא בעצם מובילה אותי לעבר הפוטנציאל הזה שעתיד להתגלות מתוך השיעור הזה, מתוך הניסיון הזה. הודיה זה אחד הכלים הכי חזקים שיש לחסידות, שהיא מציעה, כמובן זה עובר דרך השתלשלות של תהליך מסוים, כן. אבל להנכיח יותר את ההודיה.
מה למשל, איזה משפט כזה, ככה, אני יכולה להגיד לעצמי במקרה שבר, או במקרה קושי? בזמן של קושי? תודה שאתה מאיר לי את החלק הזה. מהמם. שאני צריכה לגלות בתוכי. יש המון ענווה בתהליך הזה, בכלל בתוך העולם הרוחני. יש המון ענווה כי אנחנו לא לבד. יש פה השגחה פרטית על כל אחד מאיתנו, שמכוון אותנו בדיוק למקום שאנחנו צריכים להיות. ואני רוצה לסיים, אנחנו מסיימות, נכון? אז אני רוצה, עלתה בי איזושהי סיטואציה שהייתה לפני כמה זמן עם חברה, קולגה שהיא מדהימה, והיא סיפרה לי שהיא באיזושהי תוכנית, ואני לא מצליחה לרדת 10 קילו, עכשיו אישה 10 קילו, לא מצליחה, לא משנה מה, אז היא הסתכלה עליה ואמרה לי, הבורא פשוט רוצה שאני אלמד להיכנע ולקבל את עצמי, ככה. והייתה צמרמורות בכל הגוף כרגע. כי באמת יש משהו בענווה הזאת, שכרגע אנחנו משייכים אותה אולי לגוף ולמשקל גוף, אבל זה השער לעולם הרוחני, ענווה. היכולת שלי להכיל ולהסתגל לאמת שהבורא מניח בפתחי. שם בעיניי מתחיל עוד מסע, עוד רובד של העלייה הרוחנית שלי. סימן, תודה רבה, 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 רבה. תודה לך. היה לי עונג. תודה על האור והערך שאת נותנת. תודה רבה. איזה כיף. על מנת שעוד אנשים יוכלו לחיות את חייהם בבריאות מיטבית, חשוב לי לבקש מכם להפיץ את התכנים הכל כך חשובים האלו הלאה. על ידי שיתוף, אזכור ברשתות החברתיות ובכל דרך שמרגישה לכם נעים. חשוב לי שעוד אנשים ייחשפו לתכנים האלו ויוכלו להטמיע שינוי בריאותי גם בחיים שלהם.